עצמך, אתה בסך הכל ניגש ליוטיוב הקרוב, כן. מסתכל על הארץ ויודע מה אתה צריך לסדר בבית. אסור לצבוע בהתזה. תשימי לב, ההבדל זה כמו אפייה. תחשבי שזה קמח, נכון? הנה, תראו, זה קמח לבן. האמת זה נראה לי כמו טחינה. גם טעים, תראי, אפשר לטעום. בוא נראה ניתן. לקחת את האצבע, תעשי ככה. עם האצבע. למה עם האצבע? עם האצבע. מה, אין לכם מכשירים? לא, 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 באהבה. אין ג'אפקה? לא, לא, באהבה, תשימי לב. אין לך אקדח כזה שעושים? לא, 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 באהבה. זה העצלנים. העצלנים שעוד לא רוצים להידבק מהקורונה, עושים עם אקדח. אחוז הגירושים הולך לעלות פלאים. מצד שני, אחוז הלידות הולך להיות כאילו מטורף. או, אנחנו בבום פסיכי. סוף סוף, אתה יודע. 14 יום בבידוד. מה אנשים יעשו? זה גם מבחינת נידה, זה בול בזמן. רגע, אני גם לבידוד, יאללה, קח אותי לבידוד עכשיו, אני מסתדר, יאללה, חברים, אנחנו, איפה אתם גרים שנתמודד ביחד?